רגע, טומי. קודם ברכות. אוקיי. טומי, טומי, בן יקר, לא יאמן שאתה בן 12 כבר. שנים חלפו והזמן עבר, אך אתה עדיין מתוק כמו כפית סוכר. אבא. עוד לא סיימתי. אני פשוט חושבת שהנרות לא ישרדו את הנאום, אז אולי... אני אשים לך את זה בחדר. מאמין. טוב, בוא נמשיך. מוכן? ו... רגע. משאלה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, ביקשתי. נו, מה ביקשת? שיתנו לכבות על הנרות. טומי, אני מצטער, יש לי בעיה בעבודה. עוגת חתונה נפלה ואני צריך להכין אחת חדשה דחוף. אוקיי, אתה יכול ללכת? אימא פה. זהו, שמדובר בשלוש קומות של בצק סוכר מצופה זהב. אני חושבת שאני חייבת לעזור לאבא. זה בסדר, אני ודניאל נשמור עליהם, נכון? מה? מצוין. טוב, אנחנו נשתדל לחזור הכי מהר שאנחנו יכולים. תודה. מזל טוב. ביי, ילדים. תהנו. טומי? אוקיי, כולם מוכנים? כן. אז נתחיל בכמה הסברים. במשחק הזה אנחנו משתמשים בטכנולוגיה של קרני לייזר אינפרה אדום. אתם בטח שואלים את עצמכם מה זה אומר. לא, לא אנחנו לא. ובכן, הלייזר הוא אלומה צרה ועוצמתית של אור באורך גל אחד. האינפרה אדום הוא סוג של קרינה אלקטרומגנטית דני, ש... דני, מוכנים? מוכנים למה? מתחילים! יש גם הוראות בטיחות? תומי, הכל בסדר? סוזו רגע, סוזי, תומי, תומי, מה? הלאה, הפעילות שצולמה התרחשה פה מימין. ביי, להתראות. ביי. וואי, ניקי, זה היה אדיר.
יום הולדת שמח, אח קטן. אז מה עכשיו? לסדר את הבית. מה זה? מה יש פה? לא נכון. תומי, אתה עשית פה סדק. אני? מתי? מקודם, כשעשית את כל ההצגה שלך ופגעת בזכוכית? יום, תומי, למה כל דבר שאתה עושה חייב להיות הכי מוגזם שיש? קוראים לזה תיאטרון. ניקי, זאת אמנות. רגע. תומי, לך תביא מגל בינתיים. בפרוטוקול שאני נגד הרעיון הזה. טובה? שוב, בשביל הפרוטוקול, אני חושב שזו טעות. אתה בא או לא? המקום הזה. איך הם לא ספרו לנו כלום? וואו. איזה משקפיים האלה. תגידו, מישהו יודע למה אמא ואבא צריכים 8 דרכונים? אנחנו כבר זמן מה חושדים שמישהו מנסה לייבש את אגם שלמה. היום גם סוף סוף גילינו איך. לפי מבנה הגוף מדובר באישה. ומה זה החומר הזה? מדובר ב-EX9, חומר ניסיוני לייבוש ביצות וטיפול בשיטפונות. מי שמייצר את ה-EX9, חברת טכנוסק בע"מ. הממציא, מנכ"ל החברה, עמנואל גודמן. מה אנחנו יודעים על האיש הזה, עמנואל גודמן? עמנואל גודמן, בן 43, מנכ"ל טכנוסק בע"מ כבר 10 שנים, מהנדס מים במקצועו. גר ליד אגם שלמה, אשתו נעמי מנהל שם צימרים. טוב, שלחתי לכם את הקובץ. מי זה האיש הזה? אני רוצה שתזמינו שם צימר, ותיסעו לשם מחר על הבוקר. חייבים לאסוף ראיות, להבין מה הוא מתכנן, עם מי הוא עובד. קחו בחשבון שאתם הולכים להיות שם תקופה. רגע, אז מה עם הילדים? קח אותם איתנו. זה יהיה אחלה סיפור כיסוי, אף אחד לא חשוד בנו. לא, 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 זה לא בריא לצאת למשימות עם ילדים, הם יכולים להיות חטטניים, אתה יודע. אל תדאג הרי, כי הילדים שלנו ממש לא חטטניים. מה את עושה? מנסה לנחש את הקוד. מיקי, אסור להכניס סתם סיסמאות, זה יכול להרוס. תומי, מה אתה אומר? זה המולד של אימא, לא? אני מאוד ממליץ לא לנסות סתם לנחש. זה המנסים שלהם, אוקיי? 100%, תבדקי. אוקיי, הם ניסויים. היום הולדת שלה, אוקיי? 100%. בסדר, גם מקודם אמרת 100% וזה לא היה נכון. את צריכה ללמוד להקשיב. יום הולדת, לך על זה. זה הולך להיגמר, אה? ואני רוצה שזה יירשם בפרוטוקול. נרשם. אנחנו לא מדברים על מבצע רגיל. זה שהילדים איתכם 24/7 זה בעייתי מאוד. כל הכבוד, אריק, אנחנו כבר 18 שנה בעסק הזה, אף פעם לא הייתה בעיה. חוץ מהמקרה של שנה שעברה. איך יכולתי לדעת שלאישה הזאת יש פאה? תקשיבי לי טוב, אם תקישי 3 פעמים סיסמה שגויה, המחשב ייחסם. זה בדיוק היום הולדת שלך, תומי. היום הולדת שלי, ברור, אוקיי. מה זה, פריצת אבטחה במערכת? זה מגיע מהמחשב בבית שלכם. אני כל כך שונא להיות צודק. בסדר, בסדר, נכון, אני אוהב את זה, אבל אני רוצה שירשם בפרוטוקול שאני התרעתי שהמחשב ייחסם. דניאל, את יודע ששום דבר לא באמת נרשם, נכון? אני אמרתי לך לא להקיש קוד. בסדר, בסדר, אוקיי, אתה צודק. איך הסתפחנו את זה. כל אחד שמבין משהו במחשבים יכול לעשות ככה. דניאל, אתה גאון? טוב. עכשיו אנחנו חייבים לסדר פה הכל כדי שההורים לא ישימו לב שמישהו היה פה. אאו!
היי, אני יכול לשמש בדבק הזה כדי לתקן את האקווריום. אוקיי, מה? אין לנו זמן. רגע, ניקי, זה לא יעזור רק אם נסדר. הם בטח יקבלו, אם הם לא קיבלו כבר, איזו התראה שהייתה פריצה למחשב. טוב, אז בוא ננסה לתקן את זה איכשהו, לא יודעת, אולי להתקין איזו תוכנה, כאילו הייתה איזו תקלה. איפה העכבר פה? אין, זה רק המקלדת. וואי, רכון גאוני, ניקי. מה? עכבר. ואלה הכללים שלו, והעכבר, תפיל את האזעקה. שוב פעם, דניאל, ככה, נבדל זה כשמוסרים לשחקן שנמצא מאחורי ההגנה. ביי. היי. כמה פעמים אפשר להסביר לך את אותו דבר? גאון גאון, אבל בכדורגל... זה נורא מסובך. נו, תומי, איך היה? כיף. יופי. מה, אמא? מחפשת משהו? יופי. שאלתי אם את מחפשת משהו. מה? אז מה, נהנית, תומי? כן, מאוד, היה מעולה. מה איתכם? הסתדרתם עם העוגה? עוגה? העוגה ש... העוגה! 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 בטח, הקלה הייתה בעננים. כן. ו... יש לנו הפתעה קטנה בשבילכם. לא הספקנו לספר לכם בגלל ה... עוגה. בגלל העוגה, נכון, בגלל העוגה. בכל אופן. לכבוד היום הולדת של תומי, אנחנו נוסעים לצימר באגם שלמה. אה? ואנחנו נהיה שם כל הקיץ. עדי רומה. וואו. שמש. איזה כיף. חום. כן, מדהים. יתושים. תודה. טוב, אבל אני מצטערת, אני לא יכולה לבוא. אתם יודעים, יש לי את כל האימונים של הכדורגל, ואני חייבת לשמור על כושר. כן, ולי יש את האודישן למגמת התיאטרון בסוף הקיץ, אבל תודה. לי אמור להיות דייט עם זוהי. באמת? היא כבר יודעת מי אתה. אני עדיין עובד על זה, היא תכיר עוד מעט. תקשיבו, אנחנו בדקנו הכל. ניקי, יש באגם מלא ספורט ימי, את יודעת כמה זה מעולה לכושר? וטומי, יש שם במתנס חוג תיאטרון. תוכל להשתפשף שם לקראת האודישן. כן, זה מעולה בשבילך. ודניאל, מה דניאל? מה שהכי חשוב לי זה שיהיה שם... פס רחב לאינטרנט. מתי נוסעים? מחר על הבוקר! איזה כיף! וואו! אז בואו נלך להתארגן! בואו נתארגן! איזה כיף! חוקים משפחתי! זה היה מוזר. אבל דווקא יכול להיות שיהיה כיף, לא? ובאמת מזמן לא היינו בחופשה. אלא אם כן, זאת לא באמת חופשה. אזעקת שווה ריק. כנראה רק עכבר שנכנס לחמ"ל. אני ארגן איזה שתי מלכודות כדי שזה לא יחזור שני. בכל אופן, אנחנו ממשיכים בתוכנית. איפה את עושה?
טוב, יאללה דודס, אתם פורקים את האופניים? כן, כן. יאללה. תומי, תיזהר על הרחפן שלי. נכון. תודה, מאה. גודמן אמור לצאת הרי לפגישה מאוד חשובה. כן? אתה יודע מה צריך לעשות. ברור. הופה. תגידי שלום יפה. שלום. אהלן. שלום. אהלן. ברוכים הבאים למושלם באגם. אני נעמי, אלה הילדים שלי. היי, אני שון, וזאת אחותי, אלה. אני אנה, זה נוח, ואלה הילדים שלנו, ניקי, תומי ודניאל. שלום. תמותים. אני ממש מתנצלת שבעלי לא בא לעזור עם הציוד, פשוט נתפס לו הגב. מה? אל תשאלו. אבל בואו, אני אראה לכם בינתיים את הצימר. בטח. אנה, תלכי את, אני אמשיך לפרוק. אוקיי, בואי. אוקיי. אמרתי איך שזה חופשה רגילה. אז אתם הפישרים. נעים מאוד. אני עמנואל גודמן. שלום עמנואל גודמן. נוח פישר, נעים מאוד. נעים. יופי של מקום יש לכם. טוב, אני מצטער, אבל אני חייב לברוח. יש לי תור לכירופרקט. אני מקווה שתהנו בשהות שלכם פה. תודה רבה לך. ככה לא נראה מישהו עם כאב גב. אני אומרת לכם, אמא ואבא באו לפה בגללו. בוא נחכה כל אחריו. אני תוך. תומי! איקי! אנחנו ממש מרגלים אמיתיים. חסר לנו איזה שם מגניב כזה. ספיידרס, ספיידרס, כאילו ספיידרס מרגל באנגלית וחלק... טוב, אני אפגוש אותך עוד 10 דקות. טוב, רק תוודא שאף אחד לא עוקב אחריך. הוא הולך לפגוש מישהו. אני מקווה שאתם לא מתכוונים לעקוב אחריו. למה? אבל אם זה משהו חשוב. תומי. מה, אבל אם זה משהו חשוב שיעזור לאמא ואבא בחקירה שלהם? ניקי, מה עושים? דניאל, תביא את הרחפן. בעיניי. יותר מהר שלא נאבד אותו. קדימה, דניאל, אני בטוחה שזה לא עוד הרבה. אני גמור. יאללה. הנה, שם. בקצה השביל. שאף אחד לא עקב אחריך. אל תדאג, בדקתי כמה פעמים. אני שוב מזכיר לך כמה זה קריטי שהמשלוח הזה יגיע ליעדו בלי שום הפרעה ובלי שאף אחד יודע מזה. המשלוח שלך בידיים טובות. אוקיי, בוא נתחיל. כדי שנצלם את זה, שנביא את זה להורים. אני עולה. אני הייתי צריך לחשוב על זה. נו, אז תצלם. למה אני? כי לך יש את הטלפון עם כל האפליקציות, הטלפון שלך הכי משוכנע. אני רוצה להתקדם. בשקט.
היי, תראו, שם לב. בוא, אין מזה S ו-D. ששש, טוב, זה לא עובד. בוא נשתמש ברחפן. אני באמת, זה רעיון הכי... לא רע, אני כאילו. אבל זה אני הייתי צריך לחשוב. אבל חייב להשתיק אותו, כי זה מלא רעש. דניאל, לגמרי, אני אומר את זה כבר שנים. לא, דניאל הרחפן. אה, זה קל, יש לכם הגנה? ברור שכן. איזה מספר, 45 או 98? אגב, סיפרתי לך מה המספר על הקרם חלב. דניאל, זה לא הזמן. נוסח שוב. תקרב קצת שנוכל לצלם את הלוחית רישוי. יותר ימינה, לא רואים. רגע, זה תראו מסובך. רגע. לא. שלב צ'יק. תעשה את זה בשקט. מה? תדקע לי עכשיו. לעלות להביא את הרחפן. הייתי עושה את זה בעצמי. אבל ניקי כבר מטפס. אפשר לעזור לך?